פגז שמסתו 10 קילוגרם יצא לדרך. הנה, כן, כן, הנה, יצא בדרך. בזווית אלפא 37 מעלות ובמהירות 720 קמ"ש. מה אני ממליץ לעשות? מיד לתרגם את זה למטרים בשנייה, לקבל 200 מטר בשנייה. בקיצור, פגז יוצא. מסלול תנועת הפגז, נו, ככה. אבל מה מעניין? שבאותו רגע שהוא יוצא, יש מזג אוויר סוער. יש רוח, אבל רוח אבקי, ככה. ומגמת הכוח שפועל לפגז מצד הרוח, כן, זה 30 ניוטון. זהו. זאת אומרת, הרוח החזקה מפעילה על הפגז כוח של 30 ניוטון בכיוון מנוגד לתנועה. זה ברור. עכשיו שאלות. שאלה א', מה משך תנועת הפגז באוויר? זאת אומרת, צריך למצוא זמן T. עכשיו אני מסביר בעיה. כולם מתחילים לחשוב, מה זה 30 ניוטון, זה וואו וואו, מה צריך לעשות? לא צריך לעשות כלום, כי כוח הזה בכיוון האבקי, בכיוון Y, ממש לא קורה כלום. חוץ מכוח הקוט, לפגז לא פועל שום דבר. ממש שום דבר לא פועל. בגלל זה זמן של הפגז באוויר לא קשורה עם רוח בכלל. זהו, אז בחרים מערכת הצירים פה Y, פה X, ראשית הצירים פה, זאת אומרת Y0 שווה ל-0. נכון, פגז נגיד פוגע פה. אוקיי? וואו, Y פה שווה ל-0. זאת אומרת, הנוסחה שאנחנו מכירים, שמאפיינת תנועת הגוף בכיוון של ציר Y, זה Y שווה Y0 פלוס V0 YT ומינוס GT בריבוע חלקי 2. זה 0. זה 0. מעבירים GT בריבוע חלקי 2 באגף הזה. V0Y, V0Y, הנה הוא, פה זווית אלפא, אז V0Y, הנה, זה מול הזווית, זה V0 סינוס אלפא, נכון? אז מה אני רושם? V0 סינוס אלפא כפול T, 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 מצמצמים, ומכאן נובע שזמן T שאנחנו מחפשים כרגיל, זה 2V0 סינוס אלפא, חלקי G. מה צריך לעשות? לקחת מחשבון ולקבל תשובה. אם אתם מומחים בשימוש של המחשבון, אתם צריכים לקבל כמון 24.076 שניות. לא להעתיק את זה ממני. צריך ממש לקחת מחשבון ולקבל תשובה מאומנויות. Ну, а сейчас шила бэт. Ма шила. Если им цоет, никуда так геата погас бы карка. Ма стамэрэт. Ине. Погас яца. Погас и геа. Урох. Анакну сихим лимцо мерхак. Они самэт это мерхак дэрэх от элли. מה חשוב לדעת? לזכור שבכיוון האבקי יש כוח. אהה, עד כאן אנחנו פתרנו כל הבעיות, פה שבכיוון של ציר X כל הגופים, כולל פגזים, נעים במהירות קבועה. אבל פה יש כוח. כוח זה סיבה לתאוצה. יש כוח, יש תאוצה. נכון? אהה. מה זאת אומרת?
שבכיוון של ציר ה-X, הפגז לא נע במהירות קבועה. יש תאוצה. תאוצה שלילית דווקא, כי כל בכיוון הזה, הגוף נע בכיוון של ציר ה-X, זאת אומרת גוף מאית, פגז מאית במהלך התנועה, כי הרוח מפריע לו לנוע. נו, מה אני יכול לעשות? למצוא את התאוצה. תאוצה שווה מינוס F חלקי M, לפי חוק שני של ניוטון. וזה לא כל כך למצוא עכשיו את התאוצה. מינוס 30 ניוטון חלקי 10 קילוגרם, ולקבל כמה? מינוס 3 מטר שנייה בשנייה, ניוטון לקילוגרם, ומטר שנייה בשנייה, אותו דבר. זאת אומרת, יש תאוצה. אם זה ככה, אני יכול לרשום. הנה, אתם זוכרים, נוסחה דלתא x שווה v0t פלוס at בשנייה חלקי 2. אז אני מתחיל לתרגם. המרחק, ההעתק, דלתא l, דלתא x, זה l שלנו. v0 זה v0x, כי התנועה בכיוון של ציר ה-x. t זה כל הזמן שהיה פגז באוויר. ועכשיו שימו לב, אני כבר משתמש את הסימן המינוס, ורושם מינוס at בשנייה חלקי 2. זאת אומרת, אם בהמשך אני אעשה חישוב, במקום a אני רושם פשוט 3, כי המינוס כבר נמצא פה. בסדר? אז L שווה V0 קוסינוס אלפא כפול זמן T פחות AT בשנייה חלקי 2. וזהו, מה צריך לעשות עכשיו? להציב מספרים לקבל תשובה. נו, V0 200. קוסינוס אלפא זה קוסינוס 37, זמן t זה 24, 24, 076, נכון? פחות כמה? 3 כפול 24, 076, הכל זה בריבוע, חלקי 2. לוקחים מחשבון, עושים חישוב, ומקבלים, מה מקבלים? כמו שאני קיבלתי, 2974.6 מטר. זהו. נו, מה קורה עכשיו? יש שאלה פשוט ענקית, כן? שאלה מאוד מאוד יפה. שאלה ג', באיזה כוכב קי צריכה הרוח לנשוף כדי שהפגז ייפגע בחזרה באותה נקודה ממנו נורא. מה זאת אומרת? שימו לב. פגז יוצא, ואני רוצה לדעת איזה רוח אמורה להיות כדי שפגז חוזר בדיוק באותו מקום. עד כאן מה שאנחנו ראינו, 30 ניוטון. אבל אנחנו רצים, כדי שכוח כאילו מחזיר את הפגז לאותו מקום. זה יכול להיות דבר כזה? נו, כמובן יכול. נו, מה קורה פה? אתם ראיתם? אתם זוכרים, לא ראיתם. כן, ראיתם וזוכרים? כן, בשאלה ב' אני התחלתי לדבר על העתק. מה אני אמרתי? שהעתק זה קטן מקוון שמחבר את נקודת התקלה ונקודת הסוף או נקודה לאן שגוף, בוא נגיד כך, הגיע. נכון? זאת אומרת, במקרה הזה יש כיוון, יש גודל של וקטור, זה בעצם העתק. אבל מה קורה אם זה גוף חוזר באותה נקודה מאיפה שיצא? במקרה הזה העתק, כן, הוא אפס. אפס. ומה השאלה פה?
פגז צריך לחזור לאותו מקום, זאת אומרת, העתק הוא אפס, נכון? זאת אומרת, אני צריך לחשוב עכשיו מה התאוצה. ואם אני יודע את תאוצה, אני מכפיל למסה, ככה אני יכול למצוא כוח, לפי חוק שני של ניוטון. מה קורה? אל, אני רושם באופן כללי, זה תנועה בכיוון של ציר ה-X. בכיוון של ציר ה-X, ו-0, קוסינוס אלפא, כפול T, פחות AT בשנייה, חלקי 2, למה מינוס? בגלל שכוח פועל נגד כיוון של תנועת הפגז. נכון? זאת אומרת, הוא מעיד. יש שעתה תאוצה שלילית. ואל חייב להיות שווה לאפס. הנה, פגז חוזר בדיוק באותו מקום. מה אפשר לעשות מפה? שהייתי בשנייה חלקי 2 ואפס קוסינוס אלפא כפול T, מצמצמים. ומכאן אפשר למצוא את התאוצה. 2 ואפס קוסינוס אלפא. חלקי מה? חלקי T. הנה, יש תאוצה. יש מחשבון. מציבים מספרים. נכון? ומקבלים תשובה 2 כפול 200 כפול קוסינוס 37 מעלות 24.076. עושים חישוב ומקבלים 13.268, אבל תאוצה שלנו שלילית, כי אנחנו ראינו שתאוצה שלילית בגלל שגוף מקטין את המהירות, אז תאוצה 13 מטר שנייה בריבוע, ну, שלילית. זאת אומרת כוח שפועל לפגז מינוס MA. מינוס 132.68 ניוטון בערך, מינוס 133 ניוטון. זהו. זהו. למה מינוס? כי הכוח פועל בכיוון הנגדי לתנועת הפגז. שאלה מאוד מאוד יפה. זה פיזיקה אמיתית. אם זה היה הכל בסדר, לייק, תודה רבה, כל טוב ולהתראות.